בייבי. קני. גורית. איפה אתם? קני, ראיתי אותך. אבל איפה גורית? שלום גורית. תגלו לי. זאת הפתעה. יופי, אני אוהבת הפתעות. טוב, אז אני מוכנה. מקל? איזה מין הפתעה זו מקל? מכנסיים? מה אתם בונים? נו, גורית, תציעי כבר. חולצה? מעניין מה זה יכול להיות. מה עכשיו? קני, עכשיו תורך. אני כבר מנחשת מה זה עומד להיות. ידעתי, ידעתי. זה קלי קלות. דחליל. הדחליל ישמור לנו על הגינה, ואף אחד לא ייקח את הגזרים שלנו. מצוין! הפתעה נהדרת! רגע, גורית, קני, לאן אתם קופצים? המשחק נגמר כל כך מהר. להתראות גורית. להתראות קני. להתראות גורית וקני. בואו ניפגש מחר ונשחק שוב.